נעשה עכשיו בלי נר תפילה קצרה, לכבוד היום הקדוש להושענא רבה, כתוב באריזה על שמאוד חשוב, התפילות ביום הזה יכול להפך את כל דינו של האדם ליותר לטוב, ומי מאיתנו לא רוצה שיהיה יותר טוב, כל אחד יעשה חשבון איזה דברים עם ישראל עבר בשנה האחרונה, בין בכללות, בין בפרטות, וכולנו רוצים שיהיה יותר טוב, אז כל אחד ישתדל, מקווה להוכיח את עצמי אותם כמו מישהו אחר, לכוון בתפילה מעומק הלב, וגם לכוון בתפילה שאנחנו רוצים בתפילה הזאת תחבר את נשמתנו לה' ברך להביא אור רוחני מה' ברך על נשמתנו. כתוב ברמח"ל שעצם הדיבוק בה' ברך כבר מנקה הרבה את הנשמה מהעבירות. על אחת כמה וכמה זה גם מצווה שבעצמה מאירה את הנשמה. נתחיל בפסוקים של קבלת שמיים, כתוב ברמב"ן על התורה, בסוף פרשת בוא שקבלת שמיים הציבור ברוממות הכל דיין בכל רם, עבור זה נברא העולם עד כדי כך הכוח שזה גדול, אז בוודאי שיש זה כוח להשפיע לטובה בכל העניינים, אז שתדל להגיד באמת, בכל הכוח שיבוא מתוך כל חלקי הנשמה וכך מתוך כוונה חזקה לחבר את הנשמה השם ברך, יבוא רוחני מהשם ברך לנשמותינו ולנשמות כל עם ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. הפעם השישית, אפשר קצת להגביר את הרמקול, מה שקשה לי בגרום. הפעם השישית, מה שאפשר יותר גבוה, מה שיעזור לי. הפעם השישית מכוון כנגד מידת יסוד. נכוון להוכיח את עצמי יותר מכל מישהו אחר, נכוון שאנחנו מתחננים להשם ברך, שיסלח לנו על כל פגמים בענייני קדושה, בין שמירת העיניים, בין כל שאר פגמים, בין טהרת המשפחה. אנחנו מתחננים להשם ברך שמכאן והלאה לא ניכשל, ושנזכה כולנו לחיות בקדושה עליונה, בטוב גמור, כרצון השם ברך. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. הפעם השביעית מכוון כנגד מלכות זה שמירת שבת. נכוון גם שהשם יסלח לנו, מתחננים להשם דבר שיסלח לנו על כל מה שנכשלנו בענייני שבת, שנזכה מכאן ועלה לשמור היטב את השבת, לקדש היטב את השבת, אנחנו כל עם ישראל. אני צריך להריז על שאומרים כל פעם כפול השם אלוקים, השם אלוקים זה לקוח מהפסוק במלאכים א', פרק י' ח' שכתוב שם, כשאליהו הנביא התחנן להשם שירד אש מהשמיים ושאר ניסים שהיה שם כדי שיחזרו עם ישראל בתשובה, כתוב וירא כל העם ויפלו אבניהם ויאמרו השם אלוקים השם אלוקים, וכתוב בירושלמי ש מלכתחילה שנראה להם שמיים כי ידעו מהשמיים שיגידו את השם אלוקים השם אלוקים כעד כדי כך כמו זה גדול. נכוון לחבר את עצמנו לאור האלוקי של החזרה בתשובה והקידוש השם הגדול שהיה שם במעמד על ידי אליהו הנביא. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אוי אדוני מלוך לעולם ועד.
אדוני מלך, אדוני מלך, אוי אדוני מלוך לעולם ועד. אנא אדוני הושיענא, אנא אדוני הושיענא, אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. אבינו מלכנו החזירנו בתשובה שלמה לפניך, אבינו מלכנו פתח שערי שמיים לתפילותינו. השבתנו קבל ושמע צעקתנו יודעת על מות.